שלום כולם, כי אני הפיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי ל-14 במרץ 2021. פה אני מדברת על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כל בני, על בני כל המזלות ובנות כל המזלות, על המרק האנרגטי שכולנו שוחים בו. אז רק מזכירה, אני עדיין ב-30% הנחה, נכון ג'ורג'יה? כן? זה הולך להיגמר בקרוב, אז לנצל את זה. הפרטים בסוף הסרטון, ליצירת קשר. מה יש לנו בשמיים השבוע? יש לנו הרבה אנרגיה של דגים, יש לנו ירח חדש בדגים, בצמוד לנפטון בדגים, בצמוד לוונוס בדגים. רומנס, איזה קי וורד, כן, רומנטיקה, יכולה לחזור לחיים שלנו בדרכים מופלאות ומופלאות פחות. כלומר, הצד הטוב של זה, זה שאנחנו יכולים להיסחף מרגלינו ולהתאהב. הצד הרע של זה, זה שאנחנו יכולים להיסחף מרגלינו ואז להתאכזב. אז אנחנו צריכות לשמור על איזשהו אופטימיות זהירה מחד, איזשהו אידיאליזם מנחה מחד, אבל מאידך ריאליזם, שחלטני, שקול דעת, שילווה וייעץ ויראה את התמונה המלאה גם כשלנו פחות אולי נוח להכיר בה. אז בואו נדבר באמת, יום שישי מתחיל עם צמידות של מרקורי ויופיטר בשמיים. זה יום מעולה לשיחות, זה יום מעולה לכתיבה, זה יום מעולה לתכנון, זה יום מעולה להתבטאות, לרעיונות, להרחבת הידע. זה יום שבו רעיונות טובים יכולים לצאת גם אל הפועל. יום עם הרבה מזל, יום שבת השישי לחודש, יום רגיש קצת בין הרגש לבין הרצונות, בין החששות לבין המאווים. יכול להיות איזשהו קונפליקט בין נשיות וזכריות בחיים שלנו בממדים רחבים או אישיים יותר. וזה יום שיכול להיות מאוד מאוד כיפי, במיוחד האמצע שלו, פחות הבוקר והערב. אבל במיוחד האמצע שלו יכול להיות מאוד מאוד כיפי מאותם... באותו עניין של מנטלי, של חשיבה, של רחבת הדעת, של רחבת האופקים. כל עוד אנחנו שמים לב לא לקרוס על עצמנו או על אחרות, בגלל שאנחנו לא במיטבנו באותו יום, זה יום שיכול להיות יופי, למרות הרגישות. יום שבת, יום ראשון השביעי לחודש, הירח מרובע לחירון, יום רגיש מבחינה רגשית, ועם זאת, עם המון גמישות, עם המון התרגשות, יופי של יום לפתוח איתו את השבוע מבחינת זה שהירח משולש לאורנוס, מאפשר לחדש להיכנס לנו לתוך החיים במהירות. יש הרגשה שהנה סוף סוף מתפתחים דברים. זה גם בקורלציה עם פתיחת המשק פה בישראל, אז יפה לאסטרולוגים שמייעצים לממשלה לפתוח את המשק. יום שני, השמיני לחודש, יום כיפי. בשמיים יום כיפי, יום טוב לעבודה, יום טוב לכסף, יום טוב לסיפוק, יום טוב להנאה, יום טוב. עכשיו, תראו, כשאני אומרת ימים טובים, יכול להיות שזה מתיישב לכם עם המפה האישית בצורה מאוד לא נוחה. ולכן תמיד חשוב להכיר את המפה שלנו. זה לא אומר שאתם צריכות או צריכים להיות בקשר רציף עם אסטרולוג או אסטרולוגית, אבל לפחות שאתם בעצמכם תכירו את המפה, שתדעו איך זה מתיישב לכם עם הדברים. כי יום שיכול להיות מאוד טוב לאחרים, יכול להיות פחות טוב לנו, וההפך. יום שלישי, התשיעי לחודש, ירח צמוד לפלוטו. יום להיזהר בו, לא להיות אובססיביים מדי, קומפולסיביים. הרצונות בסיפו. יש לנו באמת יכולת להיות אימפולסיביים, ובאמת גם יכולת לבצע, ויכולת להגשים. אבל צריך שהסובלנות תישמר, והשיקול דעת יישמרו. המידה הנכונה תישמר. יום רביעי, העשירי לחודש, יום שיכול להתחיל קצת כבד, אבל נגמר בטוב, נגמר בכלילות. צריך להיזהר קצת מהגזמות, עקב צרכים רגשיים מוגברים בערב, אבל בסך הכל נראה לא רע, ואנחנו מתקרבים באמת יום חמישי, 11 לחודש, מתקרבים לירח החדש כבר, אנחנו מרגישים את האנרגיות. יומיים לפני ירח חדש, כמובן זמן של הירח החדש, זמנים של החתמה אנרגטית, גם קצת אחרי הירח החדש, האנרגיות, הרגשות, התחושות שמלוות אותנו בזמן הזה, מוכתמות בנו,
ונשארות איתנו במחזור הירחי הקרוב. ככה ששמור על זכות, על טוהר ועל שמחה ועל עונג ועל סיפוק בימים שלפני ובזמן שהירח עצמו מתחדש, זה חשוב להמשך החודש. אז יום חמישי 11 לחודש, השמש בצמידות לנפטון, זה זמן שבו מצד אחד היכולות הרוחניות, האינטואיטיביות, הרגישות שלנו, היכולות המוזיקליות, היכולות שלנו לשוחח עם המוזות ולרקום איתם שירים וסיפורים ואגדות ולהביא חלק מהקסם של הנצח אל תוך היומיום מוגברת. יש יכולת לגעת במה שמעבר. ועם זאת, אותה יכולת של לגעת במה שמעבר יכולה לעשות אותנו רגישים מדי, מוצפים, יכולה לעשות אותנו קצת ליטרגים, שכחנים, מבולבלים, ויכולה לעשות אותנו דחיינים, לא לדאוג למה שאנחנו באמת צריכים לדאוג לו, לא לשנות את מה שבאמת צריך לשנות, לא להתאמת עם מה שבאמת צריך להתאמת איתו, ולראות תמונה ורודה מדי, אידיאליסטית מדי, ומכך יש להיזהר. יום שישי, ה-12 לחודש, יום עם הרבה אנרגיות טובות בשמיים, יום לעשות בו הרבה דברים, לא להתבטאת בו, ויום שבת, ה-13 לחודש, זה היום של הירח החדש, ירח שהוא בצמוד לוונוס, בצמוד לנפטון, במשושה לפלוטו. זה ירח שיכול להביא הרבה דברים טובים ואופטימיים, גם במובנים כלכליים, גם במובנים זוגיים, גם במובנים רומנטיים, גם במובנים של חברות והנאה. אני רק מבקש מכם, תישארו עם הרגליים על הקרקע, אל תהיו עפיפון בלי חוט. תשמרו על ה-common sense, על השכל הישר בזמן הזה, וזה יכול להיות זמן מאוד מאוד כיפי. יום ראשון, 14 לחודש, יום ירוק בשמיים, ונוס בצמידות לנפטון בדיוק. כל מערכות היחסים שלנו, גם עם כסף, גם עם עצמנו, יכולות להיות קצת אידיאליסטיות, רוחניות ו-outer, ללא גבולות. לשמור על גבולות נכונים בכל מה שקשור, גם בעבודה, גם עם מערכות יחסים וגם עם עצמנו, בלי הגזמות. אבל כן, ליהנות מהזמן הזה, זמן עם הרבה רומנטיקה והרבה אידיאליזם והרבה קסם. אז שיהיה לנו אביב נעים, כאן יהיה פיילר, להתראות.